ערב טוב. מישהו פעם אמר לי, אם אתה לא תזכור את כל השמות בתודות, אל תתחיל, כי את האחד שאתה לא תזכור, זה ירדוף אותך כל חייך. לכן אני אומר מראש, תודה גדולה, כל בית המדרש הזה שבעזרת השם קוראים אור וגידים, והערב הזה, וכל מה, כל מה שקורה כאן, יש הרבה אנשים טובים ומופלאים שעסוקים בזה. אני מפחד מהאיום של אותו בן אדם לשכוח מישהו אחד. ולכן אני אומר ככה, האנשים שבאמת מוסרים את נפשם על הדבר הזה ועסוקים, כל אחד לפי היכולות שלו והעניינים שלו, יודעים את זה היטב. הרב מוטי הזכיר את פרנסי הציבור, את האנשים שעסוקים בזה כל הזמן. אני אוסיף את החבר'ה הצעירים פה, תלמידי הישיבות, שבלי לאות ממש, כל הזמן מנסים, פועלים, עושים. בקיצור, זה לגמרי שלכם. ובכלל, בעיני רוחי, בית מדרש קהילתי כשמו כן הוא של הקהילה. כלומר, תרצה הקהילה, יהיה בית מדרש. לא תרצה הקהילה, חבל, לא יהיה בית מדרש. זה משהו שהוא צומח מתוכנו, מהרצון שלנו, מההבנה שלנו שתורה יש לה כוח להאיר באמת את החיים על כל הרובדים שלהם. הערב הזה הוא לעילוי נשמת הדר גולדין, וכל מי שהיה כאן בכפר סבא באותו סוף שבוע, שבת קשה אבל מרוממת וגדולה ומשמעותית, כל מי שהיה במוצאי שבת מול בית משפחת גולדין והרגיש ממש על בשרו מה זה הדבר הזה שנקרא ערבות ומה זה הדבר הזה שנקרא גילו ברעדה, רקדו שם ובחו שם והתרוממו שם לגבעים אחרים ושברו כל מיני מוסכמות, למשל ששכנים בעיר שיש בה עמידה של ניקור גם של עיר, שכנים ב-11 בלילה שעושים להם רעש מתחת הבית, מתקשרים למשטרה, ככה מקובל, זה המנהג, ככה מקובל לעשות. והשכנים עד 4 בבוקר אמרו לעצמם שאם משפחת גולדין לא ישנה, הם לא ישנו, וזה בסדר. ואם משפחת גולדין מסרה את מה שהיא מסרה בשביל כולנו, בלי להכיר את כולנו באופן אישי, אם הדר הלך להילחם בשביל כולנו, כי הוא הרגיש ערבות גדולה לכולנו, אז אנחנו ערבים לו, אנחנו ערבים למשפחתו. והיה שם איזה מעמד, קשה לי אפילו למצוא את המילים בשביל להגדיר את המעמד הזה, מעמד של קדושה ושל חברות ושל עטוף ואהבה וכאב משותף. ואנחנו אומרים מפה למשפחת גולדין, אני לא יודע לדבר בשם, כן? אז אני סוג הדברים אבל שהם ממילא בשם עם ישראל בכלל, או ודאי בשם אנשי כפר סבא, בשם האנשים שהם לא מכפר סבא, כאן בכלל, שאין מילים לנחמה, אבל אבל הדר כפי שהוא חי, אני באותו ערב שבת זכיתי להיות בסניף בני עקיבא ולשאול את החבר'ה הצעירים של בני עקיבא, חלקם חניכים של הדר, רק שאלה אחת פשוטה. אנחנו עוד לא ידענו מה עלה בגורלו, ועוד המחשבה הייתה על חטיפה, ושאלתי רק בהכירכם אותו, מה הוא היה אומר לנו עכשיו, אם הוא היה מסוגל לשלוח איזה מסר, איזה פתקית קטנה, איזה מכתב, איזה משהו. והחברה המתוקים והיקרים האלה של הנוער של כפר סבא, היה להם מאוד ברור. שהוא היה מדבר על כוחות, והוא היה מדבר על שמחה, והוא היה מדבר על בוא נחשב איך מרימים את הראש ועושים למען
ופועלים מה שאפשר, ובעיקר בעיקר דיברו על באמת להרבה כוח והרבה תורה והרבה שמחה. זה היה הדיבור. ובמובן הזה אני חושב שערב כזה שהוא לעילוי נשמת הדר הוא מתאים וראוי ונכון. ומכאן אני רוצה ברשותכם ללמוד איתכם משהו. נלמד ככה 25 דקות, חצי שעה, ואחר כך נדבר 10 דקות, קצת להסביר מה זה בית המדרש הזה, מה זה הדבר הזה, מה הולך להיות בו. מי שרוצה ורוצה להיות חלק מהדבר הזה, מה זה אומר, מה המשמעות. אז בואו נלמד. בגמרא הזאת לעומק נתקלתי פעם ראשונה יום אחרי שיצחק רבין נרצח. אני מעריך שחלק מההבנה שלי בתוך הגמרא הזאת קשורה באותם ימים, אבל מאז התבררו עוד הרבה הרבה דברים. נלמד ביחד, כתוב כך, סליחה שאין דפים לפניכם, זה מסכת מועד קטן, דף ט"ז עמוד א', כל מי שזוכר בעל פה, פשוט תיזכר. זה הדף היומי עוד כמה ימים. כלומר, פעם אחר שמדנו אותו בדף המאה לפני 7 שנים. סיפח. טוב, אז ככה. שוב פעם אחת גזר רבי שלא ישנו לתלמידים בשוק. רבי יהודה הנשיא גוזר גזרה, אבל הוא גוזר אותה שוב פעם אחת, כלומר הוא כבר גזר אותה פעם, וכנראה שהיא לא התקבלה, הוא צריך לגזור אותה עוד פעם, שלא ישנו לתלמידים בשוק. רבי גוזר לא ללמד תורה בחוץ, מחוץ לבית המדרש. אם תרצו לא ללמד בציבור, בית המדרש בו ילמדו תורה, בחוץ לא. שוב פעם אחת גזר רבי שלא ישנו לתלמידים בשוק. מה היא דרש? טוב, כל גזרה צריכה איזו דרשה איכותית, אז מה הדרשה? מה היא דרש? מה הפסוק שהוא מקור הגזרה? חמוקי ירחייך כמו חלאים, מה ירח בסתר, אף דברי תורה בסתר. הפסוק השלם הוא חמוקי ירחייך כמו חלאים מעשה ידי אומן. מעשה ידי אומן, האומן זה הקדוש ברוך הוא, מעשי ידיו זאת התורה. חמוקי ירחיים זה משהו שאנחנו מצניעים בדרך כלל. אז כמו שמצניעים את הירך, כלומר כמו שבגוף יש דברים שאנחנו מצניעים, ככה את התורה אנחנו נצניע ונחביא ולא נוציא החוצה. מעניין. עוד יותר מעניין מה שקורה בשלב הבא. יצא רבי חייא, קודם כל הדרשה היא, מה ירך בסתר? אף דברי תורה בסתר. צריך להחביא. אומרת הגמרא, יצא רבי חייא ושנה לשני בני אחיו בשוק, לרב ולרב הבר בר חנה. רבי חייא שומע את הדבר הזה, ואולי אפילו לא שומע את הדבר הזה, הוא הולך ומלמד בשוק. עכשיו, כדי שנבין את גודל הסערה, יש בעולם התלמידים והרבנים, כלומר יחסי רב ותלמיד, יש שני סוגים של עולמות. יש סוג אחד שזה סוג של תלמיד בעל כוח יצירתי. למשל, רבן יוחנן בן זכאי מלמד את רבי אלעזר בן הורקנוס, בלעזר בן הורקנוס, אבל כשבא אבא של, של רבי אלעזר בן הורקנוס, שנידע אותו כי הלך ללמוד תורה ורצה להעיף אותו מכל רכושו וכו', כשהוא בא לאותה התכנסות בירושלים, אומר רבן יוחנן בן זכאי לרבי אלעזר, טוב, תדרוש, תגיד דברי תורה. הוא אמר, אני לא יכול להגיד דברי תורה, כל מה שיש לי זה ממך. ובכל זאת רבן יוחנן בן זכאי מתעקש, הוא אמר לו, תדרוש. ואז הוא דרש, וכתוב שהוא דרש דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. כלומר, למרות שהוא למד מרבן יוחנן בן זכאי, הוא יצר יצירות מתוך אותה תורה, מקוריות, ייחודיות, שלא שמעתן אוזן מעולם. אף אחד מעולם זה לא הגיע לכאן. יש, אבל סוג של תלמיד ורב, שהתלמיד הוא שיקוף מוחלט של הרב. הוא רק בא לעולם כדי להעביר את תורת הרב הלאה, בדיוק כמו שהיא, בלי לגרוע ובלי להוסיף כהוא זה. דוגמה קלאסית, אגב למי שיש בית מדרש לומדים ביחד,
ויש מישהו דוגמה, לתלמיד שכל מה שיש לו זה רק הרב שלו, כל מה שיש לו. יושע? פני משה כפני חמה. כלומר, הוא מקור אור כביכול, הוא התורה שבכתב, יצירה. פני משה כפני חמה. פני יהושע כפני לבנה. כל האור שיש לו, הכל מהשמש. שום דבר לא משל עצמו, כלום. נער לא ימיש מפתח חול, הוא לגמרי, לגמרי, לגמרי מקבל את תורת משה רבנו. אז הנה עוד דוגמה לתלמיד ורב כאלה, זה רבי ורבי חייא. כתוב בגמרא, אם רבי לא שנה, רבי חייא מניין לו. כלומר, רבי חייא כמו יהושע, היה שיקוף מוחלט של משה רבנו. זה גם לא סתם, זה קורה בדיוק בחוליית המעבר. משה רבנו תורה שבכתב, יהושע תורה שבעל פה. במעברים, במעברים תמיד מסתבכים עניינים, צריך להיות מדויקים. לכן יהושע קולט בדיוק את משה, ולא מוסיף כלום, ולא גורע כלום. הדור של רבי ורבי חייא, רבי זה סוף התנאים, סוף המשנה, הוא חותם את המשנה. רבי חייא, תחילת האמוראים, במעמדו הוא נקרא תנא ופליג, יש לו כוח אפילו לחלוק על תנאים, אבל הוא בדיוק בשלב המעבר. בדיוק בחוליה הזאת צריך להיזהר, ולכן, אם רבי לא שנה אחי המיניים לו, ולכן, אין דבר יותר מוזר מזה שרבי גוזר לא ללמד תורה בשוק, ורבי חייא תלמידו המובהק, שהוא לגמרי לגמרי מקבל את רבי. הולך ומלמד תורה בשוק את שני בני אחיו, את רב ואת רבא בר בר חנה. מאוד מוזר. שמע רבי איקפד, רבי שומע את הדבר הזה, מקפיד על רבי חייא. עכשיו, מכאן ועלה, אפשר ללמוד את הגמרא הזאת בצורה קטנונית, ילדותית וכו', ואפשר להבין שאנחנו מדברים בגדולי עולם רבי ורבי חייא, ולנסות להבין אותה ברובד שלהם. ומכל מקום אנחנו לפחות בתחילה נתוודע לדו שיח מאוד מאוד לא מצוי וקשה בין רב לתלמיד, מאוד קשה, לא רק דו שיח, התנהלו, תראו מה כתוב, תראו מה כתוב, זה קצת לא יפה שאני אומר כאן, תשמעו מה כתוב, תשמעו מה אני רואה. אז ככה, אתה רבי חייא להתחזו אליי, בא רבי חייא לראות את רבי, ללמוד תורה ממנו, אמר לי פגישה, רב ותלמידו המובהק, אמר לו, איה, מי קורא לך בחוץ? איה, הוא לא קורא לו רבי חייא, הוא קורא לו איה, מי עושה איה? חמור. אומר המהר"ל, רימז לו על החמור שנמצא בחוץ. זוכרים את הצה בחוץ? זה התחיל פה, זה הראשון. צה בחוץ, אמר לו, איה, מי קורא לך בחוץ? בחוץ. זה הסבר שהוא נראה חריף, אבל הוא הקל מבין השניים שאני אומר, השני מסביר לנו המהרש"א. והמהרש"א אומר כך, בחידושי אגדות, אומר המהרש"א, לרבי חייא הייתה בעיה של מה שנקרא היום בעיית שפה. את האות ח' הוא לא הצליח להגות. יודעים את זה מדו שיח אחר, שהיה בין רבי חייא לבין רבי. רבי אמר פעם לרבי חייא בהקשר אחר, כשאתה מגיע לפסוק וחיכיתי להשם, לא נמצא אתה מגדף, כי רבי חייא לא מסוגל להגיד חטא, כן? מה יוצא לו במקום? או עין, או היי, בסדר? אני לא יודע פשוט אם הוא היה אשכנזי או ספרדי. אני יודע, אבל לא חשוב. וכשהוא היה אומר וחיכיתי להשם, מה שהיה יוצא לו זה והיכיתי להשם. אז רבי אומר, כשאתה אומר את זה, יוצא שאתה מגדף, זה כמובן מתברר, זה לא הסוגיה עכשיו לענייננו. כששואלים את רבי חייא, שלום, איך קוראים לך, מה התשובה שלו? איה. זאת אומרת שרבי עכשיו משתמש בלקות הדיבור של רבי חייא והוא מחכה אותו. הוא אומר לו, איה, מי קורא לך בחוץ? איך שלא נראה את זה, זה צריך ביאור. מכל מקום הוא מוציא אותו החוצה. ואכן רבי חייא אומר את הגמרא, ידע דנקת מילתא בדעתי. הוא הבין שרבי מקפיד עליו,
נהג נזיפותא בנפשי תלתין יומין, הוא נהג נזיפות בעצמו 30 יום. זה ההקשר של הסוגיה שם בגמרא. הגמרא אומרת שכשנשיא נוזף במישהו, הוא צריך ללכת הביתה, ובמשך 30 יום הוא יושב ועושה חשבון נפש, יושב ממש באבלות, עם כללים של אבלות בחלקן, יושב ועושה חשבון. זה קצת שונה מהמנהג היום, שהיום אם מישהו נשיא נוזף בו, אז הוא רץ למשטרה, לעיתונות וכו'. זה העיקר, לא יודעת כמה נשיא נשיא, לא התכוונתי מה שהתכוונתי. התכוונתי שהאוטומט של להחזיר, או האוטומט של הוא לא בסדר, לא קיים, אלא יש התכנסות ומחשבה מה אני צריך לעשות אחרת. 30 ימים. ביום תלתים שהלך לאיתה, הגיע יום 30, רבי חייא בבית, רבי בבית שלו, רחוקים אחד מהשני, בכל זאת רב ותלמיד שאוהבים זה את זה, רבי שולח לו שליח, תחזור, תחזור. הדר שלח לדלו לאיתה, אחר כך הוא שולח לו, אחרי כמה דקות עוד שליח, אל תחזור. מאוד מוזר. מעיקר המי סבר, לבסוף מי סבר, למה הוא שינה את דעתו, מעיקר הסבר מקצת היום ככולו, לבסוף סבר, לא אומרים מקצת היום ככולו, ממש כמו באבלות. האם בבוקר של יום השלושים זה נגמר, או צריך לחכות עד הלילה? למסקנה אומר רבי, זה יותר חמור מאבלות, הוא צריך לחכות עד הלילה. טוב, אומרת הגמרא, לסוף עתה, אבל רבי חייא, צריך להבין, הוא ישב על מזוודות, בלחץ אטומי הוא רוצה לחזור לרבי וליישר תהדורים וללמוד ממנו תורה. כשהגיע השליח הראשון, הוא ישר יצא החוצה וטס לרבי. את השני הוא לא ראה. לכן לסוף עתה הוא הגיע על הבוקר לרבי. אמר לאמי העתיד, למה רבי פותח את הדלת? היינו מצפים חיבוקים נשיקות, במקום זה מה אנחנו מקבלים? למה באת? רבי שואל את רבי חייא, קשה. אמר לי, דשלח לי מר דלייטה, הכבודו שלח לי שליח לבוא. אולי, סליחה, באמצע המתח, אולי תיכנסו, כי יש פה המון מקומות שאפשר לשבת בהם, וככה בחוץ, אני מבין שיש קיגלים כנראה. בכבוד. ואנחנו מקבלים בברכה את הרב יובל פרוין, שהוא גם חלק, עצם מעצמיו של בית המדרש הזה. אומרת הגמרא, הוא שואל אותו, למה באת? אומר לו, רבי חייא, אמרת לי לבוא, שלחת לי שליח לבוא. אומר לו, רבי, שלחתי לך עוד שליח שלא תבוא. היית צריך לא לבוא. אומר לו, זה ראיתי וזה לא ראיתי, אני בכלל לא ראיתי את השליח השני, אני עפתי. הגעתי ישר אליך, התגעגעתי. קרי עלי. עכשיו אנחנו מגיעים כאילו להפי-אנד של הסיפור, אבל מי שיש לו אוזניים טובות שומע שההפי-אנד הזה הוא מטובל בפלפל חריף. כתוב ככה, ברצות השם, קרי עלי, רבי אמר על רבי חייא את הפסוק הבא, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. אומר רבי על רבי חייא, השלמנו. אבל מה הוא עוד אומר לו? היינו אויבים. מאוד מאוד תמוע, כי זה לא מתאים, כי זה לא מערכת היחסים בין רבי לרבי חייא. צריך להבין. ואז נפתח הבירור. אומר רבי לרבי חייא, מה הייתה אמה עבד מרח איתו? למה הלכת ולימדת בשוק? אמר לו, בכתיב, חוכמות בחוץ תרונה. וזה כתוב. כתוב במפורש, חוכמות בחוץ תרונה. יש מצווה לקחת את התורה ולתת לה דרור, להפגיש אותה עם העולם, להפגיש את העולם איתה, בחוץ תרונה. אגב, זה הרבה יותר פשוט מאשר הדרשה המפולפלת של רבי, כן? חמוקי ירחייך, מה ירח בסתר, דברי תורה. הרבה יותר פשוט, חוכמות בחוץ תרונה. אומר רבי לרבי חייא, אמר לי, אם קרית לא שנית. אם למדת, לא למדת פעמיים. אם שנית, לא שילשת. אם למדת פעמיים, לא למדת פעם שלישית. ואם שילשת, לא פרשו לך. אבל אם למדת פעם שלישית ועדיין לא הבנת, כנראה שלא הסבירו לך טוב. עכשיו, לאן האצבע מכוונת? לעצמו. כי הרי מי שאמור לפרש לרבי חייא זה רבי. אז מה הפירוש? חוכמות בחוץ תרונה כדרבה. חוכמות בחוץ תרונה, כמו שרבה, רבה אגב עדיין לא נולד בשלב הזה, כן? הוא יוולד הרבה בהמשך. אבל הגמרא מתכוונת לומר, כמו שרבה עתיד להגיד, דאמר רבה, כל העוסק בתורה מבפנים, תורתו מכרזת עליו
מבחוץ. מי שלומד תורה בפנים, זה יכריז החוצה, אבל אתה לא יוצא החוצה. והכתיב לא מראש בסתר דיברתי, היה כתוב בפורש לא לדבר דברי תורה בסתר, זה לא סוד. ההוא ביום הדקלה, יש פעמיים בשנה, מתכנס כל הציבור ללמוד תורה, אז אפשר ללמד. אבל זה לפני החגים של תשרי וניסן. אבל חוץ מזה, תורה זה רק לתלמידי חכמים בתוך בית המדרש. ורבי חייא, נו, ורבי חייא, מה הוא חושב? הייך מוכי ירך, הייך מה יביד לו, איך הוא מסביר את הפסוק של רבי? מוכי לבי צדקה וגמילות חסדים. רבי חייא אומר, מה עושים בסתר? גמילות חסד בסתר, תורה, דבר, בגלוי, פשוט. טוב, צריך להבין מה קורה כאן, מה הוויכוח ביניהם, ובסוף גם איפה אנחנו נפגשים. עם הוויכוח שהסעיר מאוד את רבי ואת רבי חייא ואת בית המדרש באותה תקופה. קודם כל, יש כלל פשוט תמיד כשאנשים מתווכחים, בדרך כלל כשאנשים מתווכחים נדמה להם שהם לא מסכימים על כלום. זה מוחלט. לא משנה אגב על מה הם מתווכחים, זה יכול להיות ויכוח בין איש ואישה לאיזה שטות, אבל הוויכוח הוא תמיד צומח, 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 יוצא שהם אויבים בלב הנפש. אנשים כדי להבין מחלוקות, צריך תמיד לשאול, אוקיי, מה הם מסכימים? כאילו זה טוב נראה לי כשמתווכחים. טוב, אז על מה אנחנו מסכימים? כן? איפה זה מתחיל? מה המכנה המשותף? מה המכנה המשותף בין רבי לרבי חייא? אני שוב שואל אתכם ברשותכם. מה המכנה המשותף? על מה הם מסכימים? על מה הם מסכימים? לומדים תורה. שצריך ללמוד תורה. זה ברור, זה כתוב בתורה, זה ברור. שצריך ללמד תורה, וגם זה כתוב בתורה, אז גם זה אין מי אפשר להתווכח מעבר למה שברור בתורה. זה עוד צעד אחד רק מהתשובות שאני אתן. בסתר בגלות. זה הם מסכימים? לא, הם לא מסכימים. אני שואל מה הם כן מסכימים עדיין. נקודת ההסכמה, אני אגיד יותר מזה. אני שואל מה המטרה המשותפת של רבי ורבי חייא? מה היעד? לאן הם חותרים להגיע? או, כלומר, יש להם הסכמה. חוכמות בחוץ תרונה, זאת המטרה. המטרה היא שהתורה, אצלנו מקובל לחשוב, להגיד תמיד, שתלמידי חכמים, הכוונה אנשים, ומה שמוגדר היום, כאילו תורתם אומנותם. הכוונה אנשים שיושבים ולומדים תורה כל היום. ההגדרה, אגב, בהלכה, ספר מאירת עיניים אומר את זה, שתורתם אומנותם, הכוונה אדם, שבזמן שהוא לא צריך לעסוק לאומנותו, זה הזמן שמיד הוא לומד תורה, זאת ההגדרה. כלומר, זה עיקר עולמו. זה הדבר היקר לו, החשוב לו, המשמעותי, שאגב, מאיר את מקצועו, מעשיו, חייו, משפחתו וכו'. מכל מקום, ההבנה של רבי ורבי חייא אומרת כך, כולם צריכים להיות תלמידי חכמים. כלומר, לא כולם צריכים להיות אנשים שזה כביכול המקצוע שלהם, כן? אבל כולם צריכים להיות קשורים לתורה, בני תורה, יודעי תורה, יודעת את השם. זאת המטרה. השאלה איך להגיע אליה. וכאן ויכוח נוקב, אבל לא נבין אותו, בלי להבין מה המצב באותה תקופה. מי מחכה מחוץ לבית המדרש של אותה תקופה? זאת השאלה הגדולה. מי הציבור? למי אתה פונה? ואז התשובה היא כזאת. ומה שאני אומר, יתברר עוד רגע, כן, נכון? אנחנו מכירים עם הארץ אחד, בכוונה משתמש בביטוי הזה, מאותה תקופה, קוראים לו רבי עקיבא. הוא לא בדיוק מאותה תקופה, הוא 90 שנה קודם, כלומר, אולי אפילו פחות, אבל כל מה שנכון על רבי עקיבא, נכון לגבי התקופה של רבי ורבי חייא, אני אוכיח את זה בעזרת השם עוד מעט. מה אנחנו יודעים על רבי עקיבא? רבי עקיבא אומר כך, אמר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ, מסכת פסחים דף מ"ט, כשהייתי עם הארץ, הייתי אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם, ואנשכנו כחמור. אמרו לו, תלמידיו, רבי, אמור ככלב, מי נושך? כלב, למה חמור? כלב. אמר להם, זה נושך ומשבר עצם, זה נושך ולא משבר עצם. אמר להם, כלב, כלב זה כלום. לעומת מה שאני הרגשתי כלפי תלמידי חכמים, אני רציתי לשבור להם את העצמות. לשבור להם את העצמות זה לא ביטוי סתם של אלימות, אלא זה ביטוי שאני התנגדתי לכל עצמיותם.
לכל מהותם, לכל מה שהם מבטאים בעולם, למלחמה בכל מהותם של תלמידי חכמים. זה אומר רבי עקיבא, כשהוא עצמו כבר תלמיד חכם. עכשיו, אני רוצה לקחת לעוד נקודה בעולמו של רבי עקיבא. אנחנו מכירים את רחל, כן? אשתו של רבי עקיבא, שאנחנו יודעים עליה, מחלוקת בבלי וירושלמי, אבל ראתה אותו רחל שהוא מעולה בצנוע, או ענה בצנוע, תלמיד בגמרות, בסדר? ושואל תוספות. אני לא כל כך מבין איך בן אדם שאומר מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכם כחמור, איך הוא בדיוק מעולה או ענה וצנוע, כי זה לא ממש נראה ככה, זה נראה קצת אגרסיבי משהו. זה נראה כמו אישה שנופלת בפח של איזה גבר אלים ועוד שנייה יש פרנסה למנהלות מקלטים לנשים מוכות. ככה זה נראה. אז השאלה, מה זה שואל תוספות? עונה תוספות, אתה צריך לדעת. שרבי עקיבא אמר את זה לא כי הוא היה אדם בעל מידות לא טובות, הוא היה מעולה וצנוע, אחרי זה הייתה נכון. בעל מידות מופלאות. רק רבי עקיבא חי בתחושה שתלמידי החכמים שונאים אותו, מתנשאים מעליו ובעצם מתבדלים ממנו. זה התחיל בהכרח לשמור כל מיני כללים שלא אוכלים אצל עם הארץ כי הוא חשוד על מעשרות. זה המשיך בענייני תומה וטהרה שאי אפשר, כן, שומרים נגיעה מהארץ, ואפילו רוק היה מעביר תומה, זה היה גם צריך להתרחק. ושורה תחתונה, התחושה הייתה שאין שום יכולת להיפגש וקשר לשום דבר. ורבי עקיבא הגיב, כך מסביר תוספות מסכת כתובות, כתגובה למה שהוא הרגיש שמרגישים כלפיו, כמיים הפנים לפנים, כלב האדם לאדם, והוא אדם מלא מלא מידות טובות. הראיה שהאיש הזה מסוגל להתהפך ולהפוך להיות בעצמו איש של תורה, שכל התורה שבעל פה עוברת ממנו, והאיש הזה בעצמו מגלה לנו את הרז הזה שאהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. כלומר, מזהה תוספות שיש פה איזה בעיה מורכבת יותר. עכשיו אני רוצה לגעת בדברים. מה שנלמד עכשיו פה זה יהיה כאילו ברמיזה, ממש מעט מעט, ואנחנו נשלים את זה באחד הלימודים בעזרת השם. זה ממש יהיה בנגיעה. יש ויכוח בין רבי לרבי חייא. המצב בחוץ שעמי הארץ שונאים את בית המדרש, את התורה, את תלמידי החכמים. איך אני יודע שזה נשאר גם בתקופה של רבי חייא? כי מי שמספר לנו את זה זה רבי חייא בעצמו, באותה גמרא בפסחים ממתת שאומר רבי עקיבא את מה שאומר, ואמר רבי חייא, ושונאים עמי הארץ לתלמידי חכמים, יותר מששונאים אומות העולם לישראל. מתאר רבי חייא את הסיטואציה ברחוב, ואומר, הם שונאים אותנו. לא שונאים שנאה רגילה, יותר מהאנטישמיות, יותר משנאה של אומות העולם לישראל. אני מזכיר לכם ש... אנחנו מדברים מעט מאוד אחרי עשרת הרוגי מלכות. הם יודעים מה זה אנטישמיות, הם יודעים. זה לא שזה נולד עכשיו בעזה, כן? הם יודעים היטב. ובכל זאת מתבטא רבי חייא, דו לכם, שונאים אותנו בחוץ, שונאים יותר משאומות העם שונאים את ישראל. על הרקע הזה יש ויכוח בין רבי לבין רבי חייא. והוויכוח הוא בשאלה הבאה, מה עושים? איך שוברים את החומות? איך מפוגגים את השנאה הזאת, איך מפגישים בין העולם שמחוץ לבית המדרש לבין התורה. מה עושים? פשוט שאלה קיומית באותם זמנים, אני חושב שגם בזמננו, לא שהמצב דומה. יש הבדל כבר. אומר רבי חייא, נו, מה עושים? אגב, נראה, יש לי שאלה, כיוון שאני עורך, אני בעל מכון של סקרים, בלתי מוכר או בלתי מורשה בינתיים, אבל זה רק עניין של כמה זמן. סקר, מה אכפת לכם? מי בעד דרכו של רבי חייא? לצאת החוצה וללמד תורה בתקופה היא. מי בעד? קולות נמנעים לא, לא זה, לא יוכלו להשפיע על המציאות, כן? אוקיי, מי בעד דרכו של רבי? מעניין. בואו נקבל עצמנו מה אכפת לנו, ממילא, אני שכחתי לעדכן. זה היה מזמן. זה כבר נגמר, זה כבר הוכרע. אנחנו סתם מצביעים עכשיו בשביל לעשות לי נחת. מה אכפת לכם? אני אשמח אם כולם יצביעו.
מי בעד דרכו, נהפוך עכשיו, מי בעד דרכו של רבי? לא לצאת לשוק ללמד, ללמוד בבית המדרש. מי בעד דרכו של רבי? אוקיי, משהו בין זימון למניין. מי בעד דרכו של רבי חייא? אוקיי, מעניין. טוב, זה מעניין במיוחד, כלומר, קודם כל זה ברור איפה אנחנו, בעד מי אנחנו. אנחנו אומרים, אם יש שנאה בחוץ ויש מתח ויש פילוג ויש כיתוב, בואו נצא, ניפגש ונדבר כמו שנעשה פה בכפר סבא ברחבת הקניון לפני כמה שבועיים, שלושה, עם משפחות הנערים החטופים וכו', בואו נעשה את זה, הכי פשוט. אז אנחנו בעד רבי חייא, אבל הגמרא נראה שהיא בעד רבי, והגמרא כבר מסוחבת לכיוון של רבי, אז אנחנו צריכים להבין, לא רק רבי חייא, אלא גם אנחנו לבד צריכים להבין, כן. כן, זה נכון. מה שאת אומרת, זה כך, שזה לא, בפועל לא ויכוח כותבי כל כך, כי רבי בוחר רבי חייא בוחר להתחשב בדעתו של רבי, ולא ללמד בשוק. אני עוד מעט אגיע לזה. אני אגיע לזה עוד רגע. בסדר? אני אומר כך. דווקא בגלל שנטיית הלב שלנו זה רבי חייא צריך להבין את רבי. רבי חייא אומר, בוא נדבר. רבי אומר, כאשר שונאים, כאילו, אני עכשיו אפוך את התמונה. למה אנחנו בעד רבי חייא? אנחנו אומרים, רבי חייא הוא הפתוח, הוא בעד לדבר, להיפגש, להבין, לזה, גובה עיניים, גובה עיניים במובן החיובי, של מפגש אנושי. אבל האמת היא מורכבת יותר. אם שונאים אותך, ואתה אומר, טוב, אני אלך ואלמד ואסביר, מה נקודת ההנחה שלך? נקודת ההנחה שלך, שאנשים בחוץ שונאים תורה כי הם לא מכירים תורה, אני אלמד אותם. שונאים אותי כי הם לא מכירים אותי, אני אראה להם את הפנים האמיתיות שלי. ובעצם אצל מי הבעיה? אצלם. הם בורים, הם לא יודעים, ואני אבוא ואלמד אותם, והכל יסתדר. רבי אומר משהו קשה יותר. מבחינתנו, תובע מאיתנו תביעת הרגע. רבי אומר כך, כל העוסק בתורה מבפנים, תורתו מכרזת עליו מבחוץ. כלומר, הוא אומר, אם התורה שלנו הייתה, אצלנו קודם כל, מאירה נכון את חיינו, פועלת עלינו נכון, היינו אנשים בעלי מידות טובות, התורה הייתה הופכת את חיינו למשהו אמיתי וגדול, אם אנחנו היינו בונים את עצמנו כראוי, היא הייתה מקרינה החוצה, והייתה יכולה לנצח את השנאה. ואם שונאים אותי, הדרך הקלה היא לרוץ ולהסביר, והדרך המורכבת היא לשאול מה אני יכול לשפר, מה אני יכול לתקן, איך אפשר לעשות את זה יותר טוב. בעצם רבי אומר את מה שאנחנו תמיד אומרים בחינוך, רק כשחושבים תמיד על הציבור הרחב זה לא תמיד עובד ככה במחשבות. רבי אומר, כולנו, כן, כל מי שיש לו, היה לו, או היה הוא בעצמו פעם בגיל ההתבגרות, יודע את הסיטואציה הבאה, שכל ילד בגיל ההתבגרות שעשה משהו לא כל כך טוב, ועומדים מולו, עומד, עומדת, ועומדים גם יחד, זוג הורים מודאגים, ומתחילים לדבר, הוא יודע בעל פה כל מה שהם יגידו לו, נכון? הוא מכיר את הנאום לפני ולפנים. איך יכול להיות? תראה אמרנו לך אלף פעמים שאתה לא מתבייש ותראה ומדוע. הוא יודע, הוא יכול לכתוב להם את הנאום הבא. ובכל זאת, אגב גם בזוגיות ככה, שמעתי ממשפחות אחרות. כשאתם צוחקים וכאילו אתם אומרים לא, לא, זה כן אצלו ככה. משפחות, החברת. רוב הוויכוחים שיש בין איש לאישה, זה ויכוחים שכל אחד יכול לכתוב לשני את הנאום. יודעים בעל פה איך זה מתחיל, באיזה טונים, איך זה מטפס, איך זה יורד, איך זה תנועות, הכל ידוע מראש. אפשר לכתוב אחד לשני, אפשר גם להחליף תפקידים, זה יכול להיות מגניב. זה יכול להיות משהו שעשע.
הכל ברור. רבי אומר לרבי חייא, להסביר זה לא מספיק, וללמד זה לא מספיק. אם יש חיץ שעובר בינינו, אם יש איזו חומה, כשהלב חסום בשנאה זה לא מספיק לדבר, צריך לעקוף אותו. ולעקוף אותו זה לטפל קודם כל בלב שלנו, שהלב שלנו יהיה ראוי, הוא כבר יקרין החוצה. רבי חייא אכן מודע לזה, כמו שאמרה בתי קודם, הוא אכן מודע לזה, זה לא ששכחתי ונזכרתי. רבי חייא הוא מודע לזה היטב, ולכן מה הוא עושה? הוא לא מלמד בשוק את בעלי הבסטות, כי יכול לעשות פי ששוק זה לא באמת, זה הכוונה רשת הרבים. הוא לא מלמד כל אחד, אלא הוא מלמד, הוא יוצא, זה כמו שהיינו עושים במילואים פעם. איך עובד מילואים? אין לי מושג מתי אני אמור לסיים, רק אם אתה יכול להתקן אותי כדי שאני לא אחרוג. מה? איפה האחראים פה על ה... מישהו... אין פה מישהו אחראי? מישהו מוכן לקחת אחריות היום? זה לא... הנה, לקחת אחריות. בגלל שלא הזכרתם השמות. טוב. או, הנה, הרב אמיר. הרב רפי פרץ פה? כן. אז טוב, ברשות הרב רפי פרץ, אז ממש נקצר. הקצר מאוד. רבי אומר לרבי חייא את התביעה הבאה. נהיה אנחנו, נטפל אנחנו בזה שאנחנו נהיה טובים יותר, שהתורה תעשה אותנו טובים יותר, זה יפעל. לא נבוא רק באיזשהם טענות וקובלונות החוצה. הוא אומר לו את הקוד הזה כמה פעמים, אני אומר את זה בזריזות. קודם כל הוא אומר לו, איה, מי קורא לך בחוץ? מה הוא אומר לו? מי קורא לך בחוץ? תקשיב, איה, מה זה איה? חמור. מי ייתן לי תמיד חכם? ואנשכם חמור. אם זה מה שקוראים לך בחוץ, סימן שמה אתה צריך לעשות? לא ללכת להגיד לחמור, תהיה ככה, ככה, או תקרא למי שקורא לך חמור, להגיד לו ככה וככה, או להגיד לו חמור, להגיד לו... להיות אדם שלא יקראו לו כך. להיות אדם שבונה את עצמו אחרת, לבנות את בית המדרש אחרת. הוא אומר לו, אתה אפילו להגות את שמך. לא יכול, אבל אתה בחיר תלמידי. כלומר, לא הדיבור הוא מה שפועל פה בבית המדרש, אלא המהות, וזה מה שהוא אומר לו בסוף. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. כשנהיה ראויים, כל השנאה הזאת תתפוגג. אני רוצה לומר משהו בקצרה ולהסביר מהר על בית המדרש ולפנות את המקום לרב הראשי של צה"ל. עם ישראל עבר הרבה שינויים בשנים האחרונות. במימד הרוחני אני מדבר. אני גדלתי במקום הזה, כאן, אפילו בבית כנסת הזה, פה יושבתי. ואצלנו, כשהיינו בני נוער, היה לא כבוד כזה גדול להיות דתי. ממש לא. לא כבוד כזה גדול. וכשהיו מפגשי דתיים וחילונים, זה היה מפגשי, גם אני חילוני סתם שם לי כיפה על הראש. גם אני רואה טלוויזיה, גם אני יודע זה, גם אני יודע כך, גם אני יודע אחר. ככה זה היה. ככה, עוד דבר. בישיבות התיכוניות שבהן אני למדתי, אבל לא רק אני, היה קשה לומר שיש לנוער איזושהי הזדהות עם רבותיו, עם התורה שמלמדים אותו. התחושה הייתה שהתורה באיזשהו מקום כופה את עצמה על חופש החיים, על חירות החיים. זאת הייתה התחושה על הרוב שלי של רבים רבים. מה שקרה בתוך הציבור הציוני דתי זה שחלק באמת הלך למקום של כל, אוקיי, אז בואו נוותר על זה, וחלק הלך למקום של בואו נברר את זה, אבל אז נוצר מצב שהרבה אנשים דתיים התחילו לגור עם עצמם ביישובים כדי לבנות תפיסה ושיטה ודרך ותורה ביישובים, בישיבות, בשכונות סגורות של דתיים. זה נהיה מאוד מאוד ברור. או כדי לא להינזק, או כדי לבנות איזה דרך ושיטה. מה שקורה באופן מאוד מובהק, חזק וחשוב בעיניי, בשנים האחרונות, מיוחד מאז גוש קטיף, אבל לא רק מאז,
זה שיש איזושהי תופעה כזאת חדשה וטובה ומשמחת, שאחרי שהציבור, מה שנקרא הציוני דתי, מנה את עצמו וגילה את איך התורה פוגשת את החיים ומאירה אותם וכו', וכבר יש לו איזה חוט שדרה זקוף ומשמעותי, יש תהליך של חזרה אל המגורים המשותפים, אל הביחד, אל הלא שכונות נפרדות, אל לא כל הדבר הזה. סליחה? לא, כן, ודאי, אני לא מדבר על האנשים שגרים פה מאז ומעולם, אני מדבר בתופעה כללית של ציבור ציוני דתי, באופן כללי. פעם לא היו שכונות לב, ופעם, בקיצור, הדבר מאוד מאוד מובהק וברור. לשמחתי הרבה, יש היום תופעה נרחבת הפוכה. התופעה הזאת בעצם אומרת, כי אני אסגור מילה אחת לגבי רבי ורבי חייא, שאני אוכל לדבר על זה, אני אומר כך, רבי, המתכון של רבי הוא קלאסי בעולם של שנאה. כשיש שנאה, ובתקופה, אגב, עד לפני שנים, הייתי פעם בהופעה של נחום מימן. הוא סיפר נחום מימן הוא מלחין, נכון? אוקיי. הוא סיפר שאני לא זוכר מי זה היה, שלח לו שיר להלחין אותו. והוא הלחין את השיר. אחר כך הוא שאל, נו, מה קורה איתו? הוא אמר לו, אף זמר לא לוקח את זה. הוא שאל אותו למה, הוא אמר, כי יש בשיר פסוק. יש בשיר פסוק, אף זמר לא בעניין. היום, מאוד ברור, שבעולם התרבות הישראלית של היום, בעולם התרבות, בעולם היצירה, בעולם הספרות, בכל מקום, ברור היום שאנחנו מבקשים, אנחנו קרי, הציבור הרחב, מבקש לחזור לשורשים. רבי זה נכון במקום שבו בחוץ יש שנאה תאומית. רבי חייא זה נכון במקום שבו בחוץ יש נכונות, אפילו לפעמים כמיהה, רצון לברר, ליצור קשר, להיפגש. אני רוצה לומר משהו על בית המדרש הזה, ואת הסוגיה הזאת אני עוד חייב לכם בהזדמנות אחרת להשלים אותה עד תום. אני רוצה לומר פה משהו. גם להסביר מהר מה קורה, איך זה עובד. המחשבה היא כזאת. המחשבה שכשיש תורה שהיא מרכזית בחייו של אדם, גם לא בזמנים, אלא בתוכן שלה, שהיא נותנת אור למשפחה, לקהילה, קראנו לזה בית המדרש הקהילתי, אבל מבחינתנו הוא קהילתי רחב. כלומר, אנחנו מאוד נשמח שזה לא יהיה רק לתושבי כפר סבא. המחשבה היא שדבר כזה הוא יכול להשפיע השפעה מאוד בריאה וטובה עלינו ולפעול בעוד מעגלים ועוד דברים. יש פה בעצם יום שני, יום לימוד לנשים. המחשבה, הרב הנה נזכיר קודם שאישה לא מחויבת בלימוד תורה, אבל הוא השווה את זה לפריה הוביה. אני רוצה לומר עוד מילה של הרב קוק על זה. הרב קוק אומר שאישה בניגוד לגבר לא לומדת עם מסמרות. כלומר, לגבר יש זמנים, והגית בו יומם ולילה, יש חוקים, יש כללים, יש כאילו הכלכים. ואישה, הוא כותב, לומדת כצמח השדה. כלומר, יש איזה משהו בלימוד תורה של אישה שהוא יותר מבפנים, הוא יותר חופשי, הוא בלי חוקים נוקשים וכו'. לכן יש פה את הסדנה במודעות יהודית של הרבנית סימנובסקי, ויש את הלימוד במידות, והמחשבה היא למקום הזה. אנחנו ביום שני בערב, עושים כאן ערב שהוא לימוד ישיבתי, גם פה מילה. זה מיועד לגברים, והמחשבה היא כזאת. יש הרבה אנשים שלמדו בישיבה, פרק זמן כזה או אחר, או היו רוצים ללמוד בישיבה, כן, ולא עלה בידם. ובעצם מאז הישיבה, במתח החיים וקצב החיים, לא מוצאים את הזמן להעמיק. לא לבוא ולשמוע רק שיעור שאפשר להתבשם עליו ולהרגיש טוב, אלא ללמוד בעמקות, כמו שאומרים בישיבה. אז זה לא כמו כל השבוע, אבל זו תביעה גדולה. כלומר, יהיה פה שיעור של הרב מוטי בהלכות שבת, שהוא שיעור בהלכות שבת עיוני. לא רק שינון של הלכות, אלא עומק הדברים. יהיה שיעור בעיון, כמו שהשיעורי עיון בישיבות. בגמרא בבא מציעא, שזה נושק לחושן משפט, ולימוד כתבי הרב קוק
באופנים עמוקים זה הערב. יכול להיות מן סתם שלא יהיו בערב כזה 300 איש, אבל זה ערב שהוא מיועד להעמקה, והכמויות פה מבחינתנו הם באמת לא הנקודה. יום רביעי בבוקר מוקדש לגברים, על פי הפירוט שמופיע פה, מחשבה באמת לפתוח את זה למרחבים, גם לימוד של עבודת השם, של מסעת ישרים, גם תנ"ך, גם הלכה, גם גמרא, אמונה כמובן. ויש את הערב שהוא כדוגמת הערב הזה, בימי רביעי, שהרב יובל, שנמצא פה בן כפר סבא, הרב ערן תמיר ואנוכי נשתדל ללמד בו, יהיה בית מדרש לנוער. את הפרטים המדויקים אנחנו נפרסם, והנוער כאן ידע, נרגמו לזה כל החבר'ה שעומדים פה בישיבות, ואנחנו רק מתפללים שהדברים פה יהיו לטוב. המשפט האחרון חשוב מאוד, כיוון שזה בית מדרש קהילתי שלכם, ואין פה איזה מישהו שמכתיב מלמעלה מה ואיך. זו הפלטפורמה הראשונית, אנחנו יוצאים איתה לדרך. אנא תדברו מה שרוצים, איך שרוצים, האם רוצים דברים אחרים, לא נתנו את דעתנו, זה לא נכון, זה כן נכון, הכל פתוח, אפשר לדבר בשמחה רבה, זה שלנו, של כולנו ביחד, אז בואו ננסה לעשות את זה הכי טוב שאפשר. בהצלחה. ואנחנו מקבלים בברכה את הרב רפי פרץ, הרב הראשי לצה"ל.